טוב, באתי הכי מהר שיכולתי. מה ההפתעה? דבר ראשון, אם אני אגיד לך את ההפתעה, זו כבר לא תהיה הפתעה. ודבר שני, את ההפתעה את תצטרכי לנחש בעזרת, יש לך ניחוש? לא. האף. איך אני אנחש עם האף? אז כבר תביני. יאללה, בואי נתחיל. אוקיי, אני מוכנה. קדימה. מילקשייק תות עם צמר גפן מתוק. את ממש מתקרבת וזה רק הניסיון הראשון. אוקיי. קרטיב אננס עם סוכרות קופצות. ימי, זה פאי לימון עם שלוש שכבות. גלידת וניל עם רוטב שוקולד חם. מיץ ענבים אנקיסטי? אוף, אני לא מצליחה. אפשר להגיד שכל התשובות היו נכונות? כל התשובות? כן, תראי, אלו הסמלמי החדשים, הם גם פשוט מעממים ומלאים בסטייל, וגם אי אפשר להפסיק להריח אותם. אומייגאד, מעממיות! צמידי הריח של סמלמי, וריח תות, וניל, אננס, ענבים ולימון. חפשו אותם בחנויות.